וואי, כמה הערות קיבלנו הפעם על הפרק הזה, השם ירחם. כאילו שלחנו את זה בקבוצה, והכמות הערות, כאילו יש איזה 20 הערות. אממה, כל הערה היא לא הערה בעין, היא יותר הערה באלף, כלומר זה פתיחה לנושא מסוים, כי פתאום כזה דיברנו על העפה מישיבה, וזה גם פתח איזשהו נושא. דיברנו על בחורים שלא כיף להם בישיבה, והם יוצאים משם בלי יותר מדי לנסות, זה גם איזשהו נושא. כאילו כל מיני דברים כאלה שפשוט כל מי ששמע את זה, היה לו הערה כלשהי, אבל כאילו מה שהוא אמר זה בעצם לא דיברתם על זה מספיק. עכשיו, ברור שלא דיברנו על זה מספיק. כל דבר זה נושא, אני יכול לדבר על אותו, תביא לי נושא, אני יכול לדבר עליו 40 דקות בקל. אבל ההערות בעין החשובות, זה בעצם משפטים שאנחנו אמרנו, והם יכולים להתפרש כשתי אופנים. וזה הכי חשוב לי. מבחינתי, ההערות באלף, אנחנו נעשה על זה פרק שלם. מבחינתי, פרק 6 זה הולך להיות פרק הערות באלף. באמת חשבתי על זה שאני אגיד לך שסוף ההקלטה נתחיל, לא יודע איך נקרא לזה, אבל נתחיל פרק 6, והוא פשוט ידבר על כל ההערות באלף של פרק 5. אפשר. אבל עכשיו חשוב לי להערות פרק 5, רק ההערות שבאמת משפטים שנאמרו בפרק, והם באמת יכולים להתפרש לשתי כיוונים, או דברים שכאילו שנייה להסביר לכם למה התכוונו, כי בסוף בשיחה השמה הוא לא המקס, הוא לא איך אני אגדיר, כאילו אתה רואה יותר ממה שאתה שומע בשיחה. כלומר, אני דיברתי, כאילו כשדיברנו עם ינקי, ינקי אמר כמה משפטים, ואני על העיניים שלא ראיתי למה הוא מתכוון, כי גם הצורת שיחה. אבל מי שישמע עכשיו משפט אחד מהשיחה הזאת, ויקשיב לזה, הוא אמר, איך בחור חסידי מדבר ככה? עזוב חסידי, איך בכלל בן אדם מדבר ככה? אז אני אתחיל שנייה, כאילו, אני אתחיל את ההערה הראשונה, תבינו למה אני מדבר. הערה מספר 1. נאמר בפרק, היה איזה משהו שיאנקי ניסה להסביר, כאילו שלא מסבירים לו הרבה דברים, אז הוא השתמש בסמארטפון כדוגמה. עכשיו, הוא אמר את המשפט הזה. אני לא זוכר מה נאמר, כי אנחנו מקליטים את זה כל כך הרבה אחרי, אבל המשפט היה כזה. כן, הוא לא מסבירים לי, נגיד, אומרים לי שאסור סמארטפון מותר בבית, אבל לא מסבירים לי למה אסור. כדי שאני בעצמי לא ארצה את זה, אני צריך להסביר לי למה. עכשיו, הדגש הוא לא על הסמארטפון, כי לכולם, זה בעצם הערה, לכולם ברור למה אסור סמארטפון. ברור, מובן לחלוטין מי שלא, באמת שישאל, אפילו בסמארטפון, כלומר, תשאל בגוגל למה סמארטפון לא טוב, לא רק אנחנו, גם החילונים כביכול, מובן למה אסור סמארטפון. מובן העניין. למה הוא השתמש בדוגמה הזאת? כדי רק להבהיר שגם דברים מאוד מאוד בסיסיים לא מסבירים. זה כאילו היה העניין, שעל דברים מאוד בסיסיים, כמו תפילה, כמו סמארטפון שאסור, כמו ללכת למקווה, לא מסבירים לנו בצורה כזה, כי בעצם רוצים שאנחנו נשאל, אבל מי שלא שואל, מי שמפחד מזה, הוא לא ידע. שזה בעצם עוד איזשהו נושא. תשאלו, כאילו, זה דבר, כאילו, כל ההערה הזאת בעצם, חבר'ה, אתה לא יודעים משהו, גם אם הוא ממש בסיס, תשאלו, זה רק גורע ממכם לא לדעת. הערה מספר 2. היה איזשהו משפט שנאמר, שכאילו ינקי אמר כאילו, זה יכול להישמע, כדי להיות חסידי, אתה צריך ללמוד בחנוך ולא בישיבות כאלה ואחרות. שזה לא נכון. כלומר, אני שמעתי את זה, וכן הבנתי למה מישהו אמר לי את זה ככה, שזה נשמע ככה, ואני שנייה אסביר למה הוא באמת התכוון. הוא פשוט התכוון, אתה לא חייב ללכת לשם קוד קריית גת, שם קוד לוד, שם קוד, כאילו ישיבות מאוד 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 טובות, כדי להיות חסידי. אתה יכול להיות חסידי גם בישיבות שפחות נחשבות, שהן כביכול פחות חסידיות. הערה 3. מאוד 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 חשוב לי שתבינו, שכשאנחנו אומרים, כשקוראים לפודקאסט הזה שיחת בחורים, זה ליטרלי שיחת בחורים. גם אם אנחנו חושבים באמת מה אנחנו אומרים, וגם אנחנו יודעים שמישהו ישמע את זה, זה שיחת בחורים לגמרי. כלומר, אתם מקשיבים לשיחה שנערכה בחדר שלנו. זה שזה מוקלט, כבר אמרתי את זה בפרקים, וזה שגע אותי שאנשים לא קלטו את זה. ככה בחורים מדברים. אני מסכים שהמילים שנאמרו בפרק הזה קשות. אבל אנחנו לא מצנזרים את זה, כי בסוף כל העניין הוא לא לספר מה קורה מהצד של הישיבה, או מה קורה בענן מאוד גדול שנחשב ישיבה. אנחנו מדברים על רגשות מסוימים שמתעוררים כלפי חוויות שבחור ישיבה חווה בישיבה. זה טיפה מסובך, אני אסביר. פשוט שיחה של בחורי ישיבה רגילים שמדברים אחד עם השני. זהו, זה לא מסובך. זה, ואנשים כאילו לקחו את זה, לא, ואתם דיברתם ככה, ואתם צריכים לדבר ככה, וצריכים לעצור אותו שלא ידבר ככה לישיבה. וואו. אם הוא מדבר ככה לישיבה, זה אומר דרשני. כי בסוף זה רגע שבחור ישיבה חווה, וזה כבר אומר, משהו שם לא בריא. משהו שם לא... משהו כשהסבירו, או אני אפילו לא יודע מה להגיד. פשוט, חוויה שבחור ישיבה חווה, אני גם חוויתי חוויות רעות, אין מה לעשות. יש חוויות רעות.
קודם כל הפרקים, כאילו בשנייה שאנחנו נביא חבר'ה, כן, יהיה ג'וס, אין מה לעשות, זה השאלות בעצם. מה החוויות גם הטובות וגם הרעות שלך, אז ברור שחוויה רעה תצטייר כממש רעה, ורגש יצא שם בטירוף. אתם שמעתם את הרגש של ינקי בהכי גבוה שלו, וזה עוד בלי מילים גסות. אם בהתחלה, וואי, זה עוד משהו שאני רוצה להגיד, הערה מספר 4. בתחילת הפרק אני אמרתי, כאילו ינקי הגיע ואמר, תקשיב, יוסי עשה לי עכשיו איזה שיחת העברה, השיחת העברה היחידה שאמרתי לו, פה לא משקרים. פה אומרים אמת. אתה רוצה לשקר? לסבן לי את השכל? לא בהקלטה שלנו, תודה רבה. אז הוא הגיע, ואז אמרתי לו, רגע, ואז הוא שאל אותי, רגע, אז אני יכול להגיד הכל? אז אמרתי לו, לא, יש גבול עד כמה, כאילו, בלי כללות. וזה מה שקרה בפרק. מילא, כאילו, מה זה כללות? לא עכשיו סתום וטעם, כי אין מה לעשות, זה מילים שאנחנו צריכים שנייה, כאילו, ככה לדבר, אבל בסך הכולל, זה היה האמת של ינקי. כלומר, זה החוויה שהוא הרגיש. וחווה. יש לכם על זה ביקורות? כתבו לנו. וואלה, אנחנו מאוד נשמח לשמוע. אם אתם רוצים להתארח גם נשמח מאוד, סתם, זה פחות. אבל כאילו, חבר'ה, תשחררו אותנו בחייאת, זה כאילו, זה די. קחו את זה באמת, שמעתם עכשיו, כביכול נכנסתם, אתם זבוב על הקיר בשיחת בחורים. נגמר הסיפור. בעיקרון זהו, אני לא רוצה לעשות יותר מדי הערות, כי אני רוצה טיפה להשאיר לפרק הבא. אז זהו, נראה לי עכשיו נתחיל להקליט את הפרק הבא. לפעם הבאה. ביי.